אני רק בהתחלה, דוד. טוב, בוקר טוב לכולם, אחרונים, אני מעריך שתכף ישלימו את מה שצריך להשלים ונתחיל. בוקר טוב, תנחום, היום כמה בניסן? היום הרביעי לחודש. אסור להגיד. היום זה פשוט אפילו בשבילך. דלת, אה? רביעי, בתורה כתוב רביעי כל הזמן, חבר'ה. 14 לחודש, נו. טוב, כמו שאתם מבינים, יש לנו פה איזשהו צנזור מבחינת לוח זמנים, נשתדל לעשות את זה קצר, מקסימום נבקש הערכה קצרה. אנחנו נמצאים בעצם בשרידי המשטרה האחרונה מבין משטרות המדבר, משטרת רווה. המשטרות הללו הן בעצם משטרות שבעצם סימנו גם פחות או יותר את קו הגבול בין ישראל לירדן, והירדנים הקימו אותם, הציבו אותם בעצם בשתי מטרות. א', זה בעצם הנתיב לאורך קו הגבול בינם לבין ישראל. מצד שני, זה גם נתיב שהלך לאורך מדבר יהודה, ובעצם היה אמצעי שליטה בעצם על המרחב, על הבדואים, איך שנגדיר אותם. המשטרה הזאת, משטרת רווה, הבא בתור זה משטרת דרוג'ום אל מדפה, שגם היא הרוסה באותה מידה. המשטרה השלישית, משטרת לוציפר, או כפי שהיום בית יתיר, משטרת בית יתיר, היא עומדת על טילה ומשמשת כמבנה חלק שימושי של היישוב. לא יודע אם הוא מתפקד לגמרי, נשאר לי שכן. ושתי המשטרות המפורסמות במדבר זה משטרת אומדרג' אחת ומשטרת רוג'ו מנקה. כאשר המשטרות האלה עומדות על טילן, הרוסות במידה מסוימת, אבל לא, בהחלט לא ברמה הזאת. במסגרת של סדרת הטיולים אנחנו נגיע לנחל הרוגות בעקבות הרצח של שושנה הרציון ועודד וגמייסטר ומסע הנקמה, התגמול של מאיר הרציון. זה יהיה בעצם איזשהו הפינאלה של גם של המשטרות וגם של הסדרה הזאת שלפנינו. מה קורה כאן? המשטרות האלה מוקמות באמצע, למעשה בשנות ה-50. דיברנו! 50 זה משהו, אז איך להגדיר? תשי"ד ואילך, יתר דיוק אני מעריך שלא לפני תשי"ד, 1954, לטובת התרגום. לטובת התרגום מותר לתרגם. טוב, אז... ואנחנו פשוט רואים את זה במפות של בשנות ה-52-3, אין עדיין שום... אין עדיין שום סימון למשטרות הללו, והמשטרות הללו בעצם ב-67 חלקם נשארו וחלקם נהרסו עד הסוף. מה שאתם רואים פה, את ההריסות של המבנה הזה, בחלקם הם נהרסו בסיום הפעולה, אבל צריך לזכור בצורה ברורה, הם לא נהרסו ברמה הזאת. אני ניסיתי לברר בדיוק מתי היה הרס. אני מעריך שאחרי 67 עם הכיבוש, עם השחרור בתום מלחמת ששת הימים, אז כפי הנראה ניתנה הוראה לגלח בצורה ברורה את המשטרות שנהרסו בחלקם. המשטרה הזאת ב-56 ומשטרת רוג'ו אל מדפה בפעולת סמוע ב-1966. לעצם העניין, אנחנו חוזרים פה לסיפור המקרה. הסיפור של המקרה בעצם מחזיר אותנו לאוגוסט, לספטמבר. ספטמבר, לא יודע איך להגדיר את זה. אלול. זה בטוח? בתאריך העשירי לספטמבר 56. תן לי תרגום. זה אלול, בטוח? לא, לא חשוב, אנחנו נקצר את זה. בעשירי לספטמבר 1956 אנחנו מגיעים למערב הפרור של ארץ ישראל. אנחנו מגיעים לאזור של אמציה, בית גוברין. האזור הזה נקרא טקסס של ארץ ישראל, ויש שם פעולות של חדירה של כל מיני מסתננים שמתבטאות במיקוש ועל הדרכים. ומעבר לזה יש גם פעולות שבהם הוא מעורב, לא הליגיון הירדני, אלא חיל המשמר הכפרי הירדני. ובאותו תאריך יש אימונים של עתודאים ישראלים, אבל חיילי צה"ל, ותוך כדי תנועה שלהם באזור שאנחנו מדברים ממזרח לאמציה, מזרח לאמציה מול עידנה,
יש יש אני קורא שפשוט הם מותקפים על ידי חיילי המשמר הירדני, אבל אני מתאר לעצמי שגם בשילוב של מקומיים, ובסופו של דבר נהרגים שם שבעה. אנחנו בלי נדר נעשה מסע בעקבות התנועה שלהם, גם של אותם חבר'ה שנהרגו, שהם הטריגר לפעולת משטרת הרבה, וגם לפעולה שהייתה ב-49 של מה שנקרא פחות ידועה, המחלקה של פני, שגם כן הושמדה כלכלין, וגם הסיפור לא כל כך ידוע. שניהם נמצאים על אותו אזור במרחק של כמה קילומטר שתיים מקום הנפילה, אבל זה בלי נדר לשמור את זה לפעם הבאה. אז בעקבות הפעולה הזו, בעקבות הרצח של שבעת העתודאים או שבעת החיילים, החליטו על תגמול כמדיניות, ומדיניות הזאת קיימת לאורך כל השנים, והפעולת התגמול הייתה אמורה להתבצע מול עידנה. הכוחות הפעולה שכללו את גדוד 890 של אריק שרון פלוס כוחות נלווים אמורים היו לבצע את הפעולה הזאת. אני מזכיר בזמן הזה, אני מעריך שאני לא אצליח בניחות להעביר את כל מה שאולי יכול להקל על ההסתכלות הכוללת, אבל בגדול הגדוד 890 בראשות אריק שרון בשלב הזה הוא בדיוק הולך להפך לחטיבת הצנחנים 202. זאת אומרת, הוא נמצא פה על התפר, ניסיתי להעביר פה אם ההתקפה הייתה כבר התקפה חטיבתית או גדודית, אני מניח פחות או יותר במידת הסבירות הגדולה, עדיין זה הייתה התקפה גדודית, 890. בראש הכוח עומד אריק שרון, הוא מפקד הפעולה עצמה, כאשר יש פה גדוד נלווה 88 מהנחל, שהוא יותר מאוחר גם יצורה, ואז הוא יהפוך לחלק אורגן מחטיבת הצנחנים. נחל מוצנח, וזה שתי יחידות שנוטלות חלק. אני חוזר בעקבות הרצח של החיילים, הפעולה אמורה להיות מול עידנה. עידנה זה המקום שמשם מגיע הליגיון, משם מגיעים אותם נגיד מקומיים שחודרים וצולחים את הגבול, והפעולה הזאת, ההיערכות מתבצעת מול מה שנקרא יום המציה, מול דוויימה, במטרה להיכנס פנימה. באמצע לפנות בוקר, ברגע שהם מקבלים את הפקודה לעידנה, בא שינוי. ואני ניסיתי לברר מה מקור השינוי, למען האמת לא הצלחתי להגיע להחלטות מדויקות. שאלתי עוד כמה אנשים מה מקור השינוי, קיבלו הודעה על שינוי. אני מעריך שבסופו של דבר השינוי היה במקום ללכת לעידנה ולשנות כיוון, מהחשש שבכל זאת הכוח שם ירדני שנמצא שם יחכה להם, והם החליטו לשנות כיוון. ואז מה שקרה, מתחילים לנוע דרומה לכיוון מה שנקרא מטר של היום, וממש לפני קו הגבול, לפני חציית הגבול, אז יש מה שנקרא היערכות כוחות, ולמעשה על פני השטח הם פשוט מכינים את פעולת התגמול שאמורה להיות. זאת אומרת, הפעולה הזאת אמורה הייתה להיות בבסיסו בעידנה. דרך אגב, עידנה, אותו כפר מול המציה, עבר כבר 2-3 פעולות עוד לפני זה. עידנה 1, עידנה 2, בראשות הצנחנים של הררי שקדם לאריק שרון, פעולות שברובם הגדול לא הצליחו, וזה כבר סיפור אחר. ובכל מקרה מגיעים לפה, וזה במשטרת הפגיעה במשטרות הירדניות. החבר'ה נאספים באזור מטר, בוא נגיד ניקח את המחסום שלנו, ומהקטע הזה מתחילה הפעולה. הפעולה היא מתבסעת בצורה כזאת שמחלקים פה את הכוחות לאיזה חמש כוחות מרכזיים. הכוח הפורץ בראשותו של מפקד הסיירת מאיר הרציון וסגנו קפוסטה, מיכה בן ארי קפוסטה, הם הכוח, מה שנקרא החוליה הפורצת. במקביל, חוליה שתתאר את ה... בוא נתאר לפני זה, אני אעשה את זה. יש פה מה שנקרא אחד ממשטרות דמוי הטיגר, זה לא משטרות טיגר, זה משטרות שהוקמו על ירדנים, אמרתי, אחרי שנות ה-50, עם שני צריכים, דלת כניסה מרכזית, רחבה גדולה. אתם נמצאים פה למעשה עכשיו על ה...
על ההיקף הזה של המשטרה. אתם רואים את הגבולות במרכז, במרכז החצר אתם רואים את את הבור מים, שהוא למעשה הדבר השריד היחיד שנשאר פה. מסביב פה היו מה שנקרא מערכת של גדרות היקפיים, ולמטה יותר, למטה יותר מעבר לכביש היה מבנה מגורים של חיילים ירדנים. אני חוזר, מבנה מגורים של חיילים ירדנים מעבר לכביש. עכשיו, איפה המיקום המדויק? ניסיתי להבין את זה, ניסיתי לקבל תשובה מהחבר'ה שם, לא בטוח הם זוכרים. מי ששואלה, אני חושב עמית אורן, שואלה, הוא העלה במקום שכתוב איי, ארוס, הוא הראה את מקום האוהל. אני ניסיתי בביקור קודם שהיינו שם, להגיע, שהגענו שם, לא מצאנו שום שריד של מבנה, יכול להיות שעשו אותו באופן יסודי, או לעניות דעתי, המבנה עצמו לא נמצא כל כך מרוחק, וזה לא כבר מרוחק, אלא נמצא מעבר לכביש מהצד השני בשטח פה. בכל מקרה, באף אחד משני המקומות האלה לא ראיתי מבנה. אז בכל מקרה, אני חושב, יש פה את המשטרה כאן מצד אחד, ממערב לכביש יש את מבנה המגורים הבודד, והוא פשוט ישמש לנו פה יד לאחד מהכוחות. אז אני חוזר לעניין פה. במקום הזה, הכוח הפורץ של מאיר הר ציון, כוח שמתאר את הגדרות ואת התעלות מסביב בראשותו של טרזן, עוזיאל בן דוד, שהוא היה אמור להיות פה, אבל הוא נוסע, האיש עדיין עסוק בגיל 80, נוסע, הוא לא יכול היה להתחייב, הוא לא הגיע, וכוח נוסף, כוח שאמור לכבוש ולהרוס את מבנה המגורים של החיילים, כוח בראשותו של זאב וקסי מהנחל המוצנח. זה הכוח השלישי. כוח נוסף בראשותו של מרסל טוביאס, כאילו הידוע, ועם ירמי ברדונוב, כוח החבלה, הם היו אמורים לדאוג להשטחה של המקום הזה, לפוצץ ולהרוס את המשטרה. זה הפעולה שלהם, ולפנות את השלל מה שנמצא פה. והכוח החמישי והאחרון, כוח שבהמשך לכיוון דעריה, זה כוח חסימה שאמור היה פחות או יותר לחסום כל תקבורת שיכולה להגיע מכיוון דעריה. אם מסתכלים טוב, מי שיסתכל במפה רואה שיש פיתול, ואחר כך הוא נכנס לתוך ההר, זאת אומרת יותר לכיוון שמה, ובמקום הזה הונח כוח החסימה במרחק של בערך 3 קילומטר מכאן, בראשותו של בירו, עובד ליג'ינסקי ונאמן. עובד ליג'ינסקי יהיה לנו יותר מפורסם בכך שבקו המיתלה הוא יקבל את עיטור העוז, הוא איש כבר בילו עליו השלום, הוא קיבל פעמיים עיטור העוז, פעם אחת במשטר בפעולת כנרת יחד עם מאיר הר ציון, הפעולה השנייה במיתלה, והוא נהרג, והוא היה באחד, אני מתחיל עכשיו מכוח חסימה, הוא היה אחד מהאחרים, כאשר החסימה בוצעה בחוד אחד מימין לכביש, אחד משמאל לכביש, ובאמצע עמד הכוח של בירוש, היה ממפי, והוא היה מפקד כוח החסימה. הפעולה התבצעה בדרך הזאת, כולם יוצאים בטור אחד, מאיר הר ציון מוביל בסופו של דבר. פה באזור הזה, מה שנקרא, יש את הפיצול, מאיר הר ציון ובעקבותיו הכוח של טרזן עולים לכיבוש המקום הזה ולתאר אותו. הכוח של וקסי, שגדוד נחל, ש-88 הולך, מתקדם וכובש את הבניין הבודד הזה של מגורי החיילים, והכוח החסימה מתקדם, הוא יש לו את המשימה הכי ארוכה, מתקדם עוד איזה 2-3 קילומטר ומניח את החסימה של, את החסימה. בכוח הזה מאיר הר ציון מגיע לכאן. יש פה התלבטות, איך, הרי סך הכל זה מבנה מוקף כולו, איך נכנסים פה? פעולה בסופו של דבר מתבצעת בצורה הזאת שכולם, זה מה שהם אמרו לי, מאיר הר ציון מחליט ללכת ישירות דוך לפיצוץ השער. מתברר שהשער הראשוני של כניסה לשם הוא פתוח,
הם נכנסים פנימה, אבל בפנים יש שער, דלת מברזל וכל זה, ושם הם מפוצצים אותו. מי שעומד בכוח הפעולה המרכזי הזה, שזה מיכל קפוסטה, הוא נפצע שם, ומיד אחריו, אני חוזר, מיד אחריו נפצע מאיר הר ציון. ממה הוא נפצע? אני פשוט נכנס לפרטים שאולי לא כל כך מהותיים, אבל הפציעה הזאת יכול להיות, לא בוודאות הבנתי אם זה לא פגיעה מכוחותינו, או שפשוט מחיילים, אחד מהחיילים הירדנים, בכל מקרה חיילים הירדנים הופתעו לחלוטין, ולולא הפציעה הזאת, אז למעשה אפשר היה להגיד שהפעולה הזאת הייתה כמעט עוברת ללא נפגעים. בסופו של דבר, במקום הזה, הפשטרה הזאת חוסלה לחלוטין, הונחו פה המטלי החבלה, והמקום הזה פוצץ. נהרגו פה למעלה מ-20 ירדנים נהרגו פה, ויחד עם הכוח של המבנה. אני חוזר עכשיו, מתקדם הלאה, לגבי כוח חסימה. כוח חסימה שעומד שם מזהה שלושה לנדרוברים שמתקדמים. הלנדרוברים האלה מחוסלים, ואוטובוס של ליגיונר נוסף שמגיע לשם, בסופו של דבר חוזר לאחור, כאשר החבר'ה של כוח חסימה בעצם מתחילים, אחרי הדבר הזה, מתחילים לנוע בחזרה לגבול, לאחר שמקבלים הוראת תנועה מאריק שרון. אני כבר מסיים. אני במקום הזה אני רוצה לציין פה שני דברים. במקום כאן יש את הסיפור ההירואי של הצלת מאיר הר ציון. מאיר הר ציון, במידה מסוימת זה מעניין, זאת אומרת, זה בעצם הפעולה המסיימת של מאיר הר ציון, אפשר להגיד. זאת אומרת, זה האגדה של מאיר הר ציון, כמו הרבה אגדות של כל מיני דברים, מתרחשים בתקופה קצרה ביותר. אנחנו מדברים פה, תוך 3 שנים האיש הפך לאגדה למיתוס. מאיר הר ציון, נהרג 34, ב-56, בן 22, הוא מסיים את הקריירה המזהירה שלו, מהבחינה הזאת שזה, הוא הופך לאגדה בחייו. במקום הזה, למעשה, הוא מפסיק להיות חייל בצבא הגנה על ישראל, הוא מתחיל פרק אחר, גם כן הירואי לא קטן, לא פחות, בהקמת החווה של שושנה. הוא נפצע פה, והוא למעשה עומד בפני סכנת חנק, ולמעשה מציל אותו רופא הגדודי. הרופא הגדודי הזה גם כן חושבים סך הכל איזה רופא צעיר מאוד, בן 26, מוריס אנקילביץ', הוא מציל אותו. האגדה מספרת שהוא מכניס קנה של עוזי לשם. אני רוצה לקרוא לכם את הספר של מיכה קפוסטה שכתב, לא כל כדור הורג, לפי הדברים האלה שתבינו, גם לא כל מי ש... מה? לא כל מי ש... אתה מוטט לי משהו? כן, נדמה לי שהיה להם שמייסרים אז, ולא עוזי, ולכן, נדמה לי. אבל אני אקרא לכם, זאת אומרת, מה שהוא כותב. זה הפציעה הקשה והמפורסמת של מאיר הר ציון. דוקטור אנקילביץ', הרופא של הצנחנים, לקח מיד סכין קומנדו, שחט בגרשיים, אני רוצה להגיד שבוצע פעולת את מאיר, הכניס לו קנה של עוזי לגרון, ובכך נתן לו לנשום והציל את חייו. לא ראיתי את זה, אבל זה מה ששמעתי. בימים לא היה ציוד מתאים לרופא. קיצר, הדיווח הזה הוא לא דיווח נכון, במילים פשוטות גם זה לא נכון בצורה פשוטה ביותר, אבל מפתיע אותי שכותבים את הדברים האלה. בכל מקרה, בוצע פה פעולה בערכה רפואית, שהכנסת טובוס, פעולה שנקרא טרכטומיה, פתיחת קנה הנשימה והכנסת צינור לנשימה. ברגע שזה, אז מאיר יכול לנשום, ואחר כך הוא פונה לחפ"ק פיקודי, ומשם הוא הגיע לתל השומר. זה לגבי הסיפור המפורסם. הוא, לצורך העניין הזה, קיבל פה, משה אנקילביץ' קיבל פה את עיטור העוז, היחיד שחולק פה, וזה הסיפור. לגבי החסימה, לגבי סיפור החסימה המרוחק יותר, שם באמת התרחש גם קרב ברמה כמו פה, מהבחינה הזאת ששם באמת פגעו בלגיונרים, ובסופו של דבר, כאשר המקום הזה למעשה הושטח, ברמה שהושטח, כל היחידות נעו בחזרה והגיעו לקו הגבול בחזרה. פה סך הכל מרוחק פה איזה סדר גודל של קילומטר, ואחרי הדבר הזה בעצם הסתיימה הפעולה
פעולת רווה, מאיר הרציון נכנס לפרק חדש בחיים שלו, והצנחנים יעשו עוד איזה פעולה אחת מרכזית בקלקיליה, אבל כל הסיפור של הפעולות התגמול מגיע לקיצו, מתחיל מבצע קדש וכל הדברים האלה. הסיפור הזה, מה שאני מספר פה, מתקשר, לא היה לי זמן וכבר לא אתחיל לדבר, היא 52, 51 עד 56, יש פה מה שנקרא פעולות גדולות מאוד של חדירת מסתננים, החל משל, אני גונב עוד דקה, החל מהפעולה הראשונה שהסתננו להגיע לרכוש שלהם, ואחר כך זה עובר למיקוש ולחבלה, פעולות תגמול בהתחלה פסיביות של גדוד 890 של הררי ופוסדור ירושלים, מאוחר יותר העסק הזה עובר לפעולות תגמול מחוץ לגבול בהתחלה כנגד אזרחים ויישובים ערביים שעוזרים למסתננים להיכנס שם, מאוחר יותר פעולות בעקבות מפירות כי פעולת קיביה שבהם נהרגו הרבה אזרחים, מחליטים לשנות כיוון הליכה כנגד משטרות, ומשטרת רווה היא במסגרת הזאת בראייה כוללת של פגיעה כנגד משטרות וכנגד צבא, כאשר האחרונה תהיה קלקיליה, פעולת קלקיליה, פעול מבצע שומרון, שבסופו של דבר יפסיקו עם הנושא של התגמול, יתחיל מבצע קדש ועידן חדש יבוא אלינו. שני דברים, רק נציין שמאיר הר ציון הפסיק את פעולתו בתור לוחם קרבי, אך ארנן, מי שהקים את היחידה, מה שהיום קרוי סיירת מטכ"ל, השתמש במיתוס של מאיר הר ציון. הוא היה בעצם כמדריך הניווטים, אני לא יודע כמה הוא באמת הדריך את הניווטים, אבל יותר הוא השתמש בתור המיתוס שלו להקים את היחידה. הם היו צריכים לבנות איזשהו סיפור הצלחה, כי בהתחלה לא רצו לקבל את היחידה הזאת, אז הוא נעזר רבות בשם בעיקר של מאיר הר ציון, ושמעתי גם תיאורים שהוא עזר לו ככה להשתקם. אני חושב שיותר נעזרו במאיר מאשר עזרו לו, זה דבר אחד. דבר שני, כתבתי את זה במייל, שני נקודות מחשבה. קודם כל, העירו לי נכון שלא צריך להגיד פעולות תגמול, אלא פעולות גמול. פעולות גמול או פעולות נקם, רק כנקודת למחשבה. אנחנו הולכים לסדרה של סיורים סביב מאיר הר ציון. הפעולה פה הייתה פעולה של גדוד כבר 890. שבוע הבא זה פעולה של המאה ואחת, ששם יש יותר מחלוקת בדיוק על הגמול או הנקם שלהם. והטיול השלישי יהיה כפעולה יותר עצמאית של מאיר הר ציון. נקודה מעניינת, אותו בן אדם, פחות או יותר אותם דברים בדיוק, תחת כותרת שונה, ולכן התייחסות שונה. זה פתח למחשבה על כל הסיפור הזה, איך להתייחס לדברים האלה, אפילו בלי לנקוט שום עמדה, לחשוב על הדבר הזה מעבר לקופסה הרגילה, מעבר לסיפור הרגיל, מה שמתואר בדרך כלל, יביא אותנו למסקנות מעניינות, אני חושב. רק שנייה, שמעון. ודבר שני, ששמעון כבר נגע בו, שמאיר הר ציון, ויחידה 101 כולנו יודעים, הייתה פועלת רק כחצי שנה, מאיר הר ציון עצמו פעל כשלוש שנים, אז עוד נקודה למחשבה, איך כמות קטנה של אנשים שפועלים בזמן מאוד מאוד קצר, גורמים לתפנית מאוד מאוד חזקה. אם ממש בזהר אנפין, לעומת הצנחנים ומאיר הר ציון, גם הטיולים שלנו, שהם לזכר דוד ואחיקם, דוד ואחיקם הם צעירים, נרצחו בדמי ימיהם, טיול אחד שלהם שינה את המפה של הטיולים ביהודה ושומרון, ובכלל זה מעורר אותנו לחשוב, עוד נקודה למחשבה, כמו שאמרתי, כמה פעולה של בודדים, אפילו בנקודת זמן מאוד מאוד קצרה, יכולה להשפיע לטווח רחוק. אז זה גם יכול לעורר אותנו בדבר הזה. אני ניסיתי באמת להתייחס למושג הזה של גמול ותגמול. אני הסתכלתי במילון אבן שושן, אז למרות שתנחום העיר לי שצריך להגיד גמול, אבל אם מסתכלים טוב, למעשה זה מופיע, זה לא בדיוק מדויק שגמול זה לדבר שלילי.
כך שאני לא בהחלט, אני חושב שמשתמשים גם בתגמול וגם לפעולות התגמול, הן בעצם פעולות הגמול, פעולות הגמול של כוחותינו. לגבי ההערה האחרונה, מה שהוא אמר, אני לא רציתי להרחיב, אני חושב שזה יש הרבה מקום להרחיב, אבל תמיד עם הלחץ של הזמן, הפעולה הזאת של הרביעייה, של מה שנקרא זה קדימון לשבוע הבא, אז ההליכה הזאת של הארבעה, דוגמה לנחישות לעמוד במבצע 50 קילומטר הלוך ושוב פלוס מינוס, אם לוקחים את העליות ואת הירידות, זה פשוט מזכיר לי מה שקאצ'ה סיפר לי. אני ניסיתי להביא את קאצ'ה לפעולה בשעות שבוע, הוא אמר לי ככה, בפעולת אנטבה הרמטכ"ל היה מוטה גור, הוא אמר לקאצ'ה, תשמע, באנטבה הגיע שימוש בשיא הטכנולוגיה למרבו, הכל דפק כמו שצריך, אבל אני רוצה להגיד לכם שהפעולה הזאת, פעולת חברון, שארבעתכם עליתם בחברון עם הנחישות, זה ערך מלמד הרבה יותר חשוב מפעולת אנטבה, נחישות של דבקות במטרה. והדברים האלה שם. השאלה למה היה צריך את הפעולה הזו מלכתחילה. זה המקום לדיון. אנחנו, תשמע, יש לנו עוד הרבה זמן עד 12:30 לחשוב על כל הדברים האלה. תוך כדי הליכה המוח מתחיל לעבוד. אנחנו לפני התצפית, שבזה נסכם את הנקודה פה, אנחנו כמנהגנו בטיולי דוד ואחיתם, אנחנו תוקעים בשופר בכל מקום מרכזי. אני מקווה שלמרות שאין פה ערבים כדברי תמחו, אז התקיעה תצא לי בסדר, אנחנו נתפלל שהתקיעה תבוא בשלום. אל תזו שמעון, הדגל עליך. אני לא רואה את הדגל. הדגל עליך. הרי את הדגל. הדגל עליך. רק סליחה, תצפית ואנחנו נתחיל מהיישוב תן האמרים, תסתכלי לצד צפון על ההר הגבוה, תן האמרים יושב על הציר המסורתי מכיוון באר שבע לחברון, הכביש היה עובר פה בעמק מצד מזרח לכיוון של תן האמרים, יש שם כמה פיתולים בנערים. בין תנא אמרים אלינו קצת מצד ימין יש חירבה שנקראת הראיה בגלל שמה של המשטרה על שם החירבה. אם אנחנו נלך עוד ימינה אנחנו רואים איזשהו כמה עצים ואיזשהו מבנה קצת שפועג בשמש, זוהי הגבעה של חווה של תנא אמרים. בין החווה לבין תנא אמרים עובר נחל חברון. נחל חברון כשמו מתחיל בחברון, מסתיים בבקעת באר שבע. אנחנו נצטרך עוד מעט לקפצץ מעליו, מניסיון, נכון? עדיף לקפצץ מעליו ולא בתוכו, יש לנו ניסיון מר במעבר ממש פה, נא לשים לב. הלאה, אחרי החווה של תן האומרים, אנחנו ממשיכים ימינה, אנחנו רואים את היישוב שמעה. על השמות של היישובים החדשים לעומת המקראים, אנחנו נדבר בחורבה, לא הראשונה תטרית, אלא בארבעה. אנחנו נלך עוד ימין, אנחנו רואים איזשהו קו חשמל, קו חשמל מתח גבוה, הוא מתאר לנו את הכביש של היום, עוד פעם, זה לא הכביש הישן, אלא הכביש היום, כביש חדש, שבנו את היישובים של מזרח הר חברון, הכביש הזה אפילו לא היה סלול, הוא היה דרך עפר בקושי. נמשיך ימינה, אנחנו רואים את הקצה של יער יתיר, יער יתיר. היער הנטוע הכי גדול בארץ, מי שמסתכל בצילום לוויין רואה ממש את הקו הירוק שעובר ביער יתיר עם הקו, היום חזר להיות קו עם גדר. אנחנו ממשיכים עוד פעם ימינה עם כל היער יתיר ואז אנחנו ככה. זה מה שעניין. זה מה שעניין. זה מה שעניין. זה מה שעניין. ימינה, המחסום איתר, היה משמש במחסום סמי גבול,
ומאחורי מחסום איתר והלאה, היום אנחנו בריאות בינוני, אנחנו רואים את עמק באר שבע, בתוך האורך אנחנו רואים את באר שבע מתפתחת בשנים האחרונות. אני רק מציין שבשנים האחרונות כמות הבניינים שעוברים שם את 5 קומות, 6 קומות, צמחה פלאים. ברוך השם, באר שבע מתפתחת. אברהם אבינו כנראה לא יזהה את המקום. רבי קומות, כן, בבאר שבע היום יש רבי קומות, ברוך השם. רק שנייה, אם אנחנו נלך עוד ימינה, אנחנו רואים פה עוד איזשהו מקטע מיוער, ואחריו באופק אנחנו רואים בניינים, זוהי שכונת רמות, השכונה הצפונית של באר שבע, ליד אנדרטת הנגב, היום היא כבר מכסה אותה מסביבה בכל הכיוונים. הלאה, אנחנו ממשיכים, עוד יישוב של הפזורה, נקרא לקיה, לקיה, ומאחוריו זה האזור של גבעות גורל, מוכר רבות למנווטים. אנחנו ממשיכים עוד ימינה, אנחנו רואים את היער, פה זה כבר האזור של צנצנה, בואכה אשכולה, ופה זה פשוט כמה בתים שאנחנו נדבר עליהם אחר כך, יש פה עד כמה אתרים. ואנחנו מפה, אנחנו ממשיכים לכיוון הצפייה שלכם, אתם רואים את הגבעה הקרובה שהיא לבנה בקרקעיתה ופורחת ברומיה, אז זוהי שכונת התטריד, שזו ההגדרה הבאה שלנו, ומשם אנחנו נהנה צפונה, מעבר לרכס הקטן שיש פה, יש שם שתי תרבות מאוד מעניינות, חפרו אותם לפני כמה שנים, חפרות ארכיאולוגיה, מצא שם יוצאים חפים ויפהפיים, אני מקווה ש... נשאר משהו, היינו פה לפני כמה שנים, זה היה הייתה הכתה לטובה לראות את הפסיכסים האלה. זהו, הערה אחרונה, מי שמשום מה לא רוצה לרוץ איתנו בטיול המטיבי לכת, אז הרכבים הם בדיוק מאחוריכם, אני מקווה שכולם נשארו שם.